אל הרומיים ושלוש, חטא וגאולה. אל הרומיים ושלוש בתנ״ך קובע. כי כולם חטאו, וחסרו כבוד אלוהים. אל הרומיים ושלוש הוא חלק ממכתבו של השליח פאולוס אל הרומאים, שהוא ספר משמעותי בברית החדשה של התנ״ך, בפסוק זה, שאול דן במושג החטא, הצדקה והצדיקה. ההקשר המוביל אל הרומיים 3.23 כולל את טענתו של פאולוס שגם היהודים וגם הגויים נמצאים תחת כוח החטא וזקוקים לישועה. הוא מתחיל בהתייחסות לחוסר הצדק של האנושות ולאופן שבו בני האדם פנו עורף לאלוהים, מה שהוביל למצב של חטא. הוא מדגיש שאף אחד, לא יהודים ולא גויים, אינו פטור ממצב זה של חטא. פאולוס דן גם בתורת משה. שניתנה לעם ישראל כמדריך לחיים צודקים. הוא מצביע על כך שהחוק עצמו אינו יכול להפוך אף אחד לצדיק, במקום זאת, הוא משמש כדי לחשוף את המציאות של החטא ואת חוסר היכולת האנושית לציית לו במלואו. זה מדגיש את הצורך האוניברסלי בישוע באמצעות אמונה בישוע משיח. בהקשר זה, אל הרומיים 3.23 משמש כהצהרה המרכזית המסכמת את מצבה של האנושות כולה, כולם חטאו ונפלו מכבודו של אלוהים. כבודו של אלוהים מתייחס לשלמות, לקדושה ולסטנדרט האלוהי של הצדק שבני האדם אינם מסוגלים להשיג בכוחות עצמם בשל טבעם החוטא. הפסוקים הבאים אל הרומיים 3.23 ממשיכים לדון בתרופה למצב זה של חטא. פאולוס מסביר שצדקה באה דרך אמונה בישוע המשיח, אשר מספק גאולה והצדקה למאמינים. הצדקה הזו היא מתנה מאלוהים, לא משהו שהושג באמצעות מעשים, והיא זמינה לכל מי שיש לו אמונה, ללא קשר לרקע שלו. הנה כמה פסוקים רלוונטיים המספקים הקשר ותובנות נוספות. אל הרומיים 3.12-12. כמו שכתוב, אין צדיק, אין, אף אחד, אין מבין, אין מי שמחפש אחרי אלוהים. כולם נעלמו מהדרך, הם ביחד הופכים ללא רווחיים, אין דבר שעושה טוב, לא, אף אחד. פסוקים אלה מדגישים את טבעה הנפול של האנושות ואת היעדר הצדק בקרב בני האדם. אל הרומיים חמש ושתים עשרה דקות. וכך, כמו על ידי אדם אחד, חטא בא לעולם, ומוות על ידי חטא, וכך המוות עבר על כל בני האדם, כי כולם חטאו. פסוק זה מסביר כיצד נכנס החטא לעולם דרך מרדנותו של אדם הראשון, מה שהוביל להתפשטות החטא ולתוצאותיו על האנושות כולה. תהילים עיד 2, שלוש. אלוהים הביט מהשמיים על בני האדם, לראות אם יש כאלה שכן מבינים ומחפשים את אלוהים. כולם נעלמים הצידה, כולם ביחד נעשים מטונפים, אין דבר שעושה טוב, לא, אף אחד. קטע זה בתנ״ך תואם את המסר של חטא אוניברסלי וחוסר צדק. קהלת ששרים. כי אין אדם צדיק על פני האדמה, כי עשה טוב ולא חטא. פסוק זה מאחזק את הרעיון שאף אחד אינו נקי לחלוטין מחט ואבן. ישעיהוס שש. אבל כולנו כדבר תמה, וכל צדקנו כסמרטוטים מטונפים, וכולנו אכן דוהים כאלה נידף, והעבלות שלנו, כמו הרוח, לקחו אותנו משם. פסוק זה מדגיש את חוסר המאמץ האנושי והצדק בעיני אלוהים. פסוקים אלה מצביעים באופן קולקטיבי על מצבה הנפול של האנושות עקב החטא ומדגישים את הצורך במושיע שיגשר על הפער בין חוסר השלמות של האנושות לבין כבודו של אלוהים. אל הרומיים 3.23 משמש כתזכורת מרכזית לנושא תיאולוגי מרכזי זה. בעיקרו של דבר, אל הרומיים 3.23 מתמצת את הנושא המרכזי של האיגרת אל הרומיים, המדגישה את הצורך של האנושות בישועה ואת מתן הצדק על ידי אלוהים באמצעות האמונה במשיח. זהו פסוק מכונן שמכין את הקרקע להמשך חקירתו של פאולוס את המושגים התיאולוגיים הללו לאורך שאר הספר. אני מתפלל שתבורכו. תודה על זמנך. אנא עשו לייק. יירשמו ושתפו.